יש לו עדיין את חבל הטבור. ממש לא נקוד, הם היום. איזה חוק, קבוצות מחניים כאלה? יו, לא? לא, מאמי, זה לא אבא שלך. לא. זוכף אותו. פשוט הלכים. לא, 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 לא. לא, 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 תלך, תלך. זה קשור. אוי, לא. תודה. מאיפה? עדיף להחתים אותה שיחיה קצת. מה? אז מה עדיף שהוא סתם?